דוקטור אלכס פנחסו, השתתפתי בקורס של, עם המרצה דוקטור מוי פלייטמן, אחלה רופא, אחלה מורה, הביא לנו הרבה ידע תיאורטי, מאוד חשוב לדעתי להבין בדיוק איך אנחנו עובדים, מה אנחנו עושים, זה פותח את הדרכים, את התחומים בכל נושא רחב גם מחוץ לתחום הזה, הרבה ידע גם מבחינה אסתטית, זה קורס מקיף בתחום האסתטי, אני מאוד מרוצה, מאוד התחברתי גם לדרך עבודה, גם לשיטות עבודה, מאוד מודרני, מאוד נכנס לכל הכיוונים שהיו חשובים באמת בשביל להתקדם קדימה אל העתיד, גם מבחינה דיגיטלית וגם מכל בחינה, בוא נגיד כך, של האסתטיקה. מאוד ממליץ לכולם להגיע, להשתתף, להרחיב את הידע וכמובן לשפר גם את השירות שנותנים למטופלים בעקבות זה.